שמעיה, אנחנו נמצאים במאמר העיקרים, זה השיעור השלישי שלנו, מאמר העיקרים. אז דיברנו בקטעים הראשונים, היינו שני קטעים ראשונים, ראינו על מה שנקרא ייחוד המציאות, אחר כך ראינו גם כן העניין של שייחוד השליטה, ואחר כך ראינו את השלמות של הקדוש ברוך הוא. השלמות הזו, על מה היא מורה? זה על האינסוף. היות שאי אפשר להגדיר, לתת הגדרה למצוי הזה. כל מה שנוכל להגדיר בו באמת לא מתייחס אליה ביושר, כמו שנראה היום דווקא, אבל בכל זאת אנחנו אומרים, את המצוי הזה הוא שלם בכל מיני שלמויות, לא ייתכן בו שום חיסרון, והיותו שלם אז הוא לא זקוק לכלום, והיותו לא זקוק לכלום אז הוא לא תלוי. וזה העניין שהרמח"ל מסביר, למה אינו תלוי בזולתו. למה תגיד שאינו תלוי בזולתו? גם אם נגיד שהוא קדמון, אוקיי, קדמון, אז הוא ברא נבראים ועוזרים לו, ושבלי זה אז אי אפשר לא לעשות? לא, אינו תלוי. ועוד נקודה אחרת, שהיא באמת ענף של ייחוד השליטה, אז הוא אומר בקטע השני, אינו מתפעל מזולתו. וזה דבר עצום מאוד, כלומר, אם חטאתה מה תפעל בו, אם צדקת, כמו שמסביר בדעת תבונות, אם צדקת מה תיתן לו, אם חטאת מה תפעל בו. כלומר, אתה לא עושה כלום. כשהוא רוצה, אז הוא שומע את התפילה שלך. כשהוא רוצה, אז הוא מוצא את הסיבה למסיבה. זאת אומרת, העבירה שעשיתם הגישה גם עליכם את זה. אז נקרא סיבה למסיבה. זו סיבה עמוקה, האחים מכרו את יוסף. נקודה. אם לא היו מוכרים, היום יוסף מגיע מצרימה. בטח שזה להגיע מצרימה. זה להגיע מצרימה בדרך אחרת, או לא דרך הזו. אבל לא בגלל שעשו עבירה פלונית, שהקדוש ברוך הוא הרג אותם, או שהקדוש ברוך הוא העניש אותם. אז במושגים האלה שנקראים שכר ועונש, זה אי אפשר, זה במקום זה. טוב, זה כיתה א', לכן אני, זה לא עבירה שאדם חושב ככה. אבל מי שלא מבין את העומק, הוא יחשוב שבאמת המעשה שלי גרם את זה. וזה לא משהו אחר. בלעם נתן עצה להרוג את היהודים, אז מעשי הזנות שלהם גרמו לכך ולכך. אני לא אומר שזה שטות, אבל זה לא נכון. זה לא נכון, היות שזה סיבה למסיבה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז משתמש בזכות כדי לגלגל על ידי זכות. זה רק לגלגל, זה סיבה, זה נקרא מילים. כשהקדוש ברוך הוא רוצה, משתמש בעונש, בעבירה. ואז המקטרג, הוא שומע לו, אבל זמן שהוא לא שומע למקטרג, כצפצוף הזרזיר. אתה מתכוון שזה לא מכריח את הקדוש ברוך הוא לדבר הזה? העבירה לא מכריחה כן, את הקדוש כן, ברוך הוא כן, לעשות כן, את ההנהגה הזאת? כן, כן, בדיוק. זה נקרא לא מוכרח. אין לו מתפעל מזולתו. טוב, איחוד השליטה צריך עיון גדול מאוד כדי להבין אותו כולו. ארבעה פתחים הראשונים בקלח, הוא מברר את הייחוד בעומק וברוחב, ושואל את השאלות הנחוצות, כמו למשל מה שאמרנו, העניין של הבחירה החופשית. איך אתה אומר שהקדוש ברוך הוא שליט על זה? הרי אדם בוחר לעשות את הרע, אז ביטלת את הבחירה? גם הרמח"ל לא מסכים שתבטל את הבחירה,
אבל יש לו הגדרה של הבחירה, בשנקרא בחירה מצומצמת. בספר כאן יש לי מאמרים בסוף, שקצת מסכם את, אבל לא יותר מדרך השם והתבונות, קצת מעדים ומרום. אבל התשובות הן נמצאים יותר, למשל בייחוד השליטה, תסתכלו בעמוד רשנון ב', רשנון ב', אז יש מאמר שלם שלי שאני מסכם את מה שהוא אומר, גם הרמב״ם הבאתי אותו. אז בעמוד רשנון ב', אני מברא את מה זה נקרא ייחוד השליטה, זה א', ויש כמה, שלושה דברים, השליטה היחידית, השליטה הגמורה, זה מלכה ייחוד השליטה, והעיון הגדול של הרמח"ל זה הייחוד רש מהתחלה ועד הסוף, וגם באמצע. בסוף זה מה שמתקיים, אבל זה בדיוק מה שרצה מהתחלה. אז זה נקרא ייחוד רש בסוף. אז זה במאמר הזה, אם אתה רוצה לעיין את הייחוד, אפשר לראות, אבל יש פעם יותר, ששלחתי פעם למעשה חושב, כן, והתפיסו אותו, אבל בעניין של הבחירה זה בסוף הספר, אז מביא את דעתו של הרמח"ל, ברש צדיק דלת, רש צדיק דלת, על הבחירה. טוב, אוקיי, נחזור לענייננו, הזמן קצר, ומלאכה מרובה. אז ראינו שפה הרמח"ל הוסיף על העניין הזה שהשלמות, שהקדוש ברוך הוא שלם, אז אתה נותן לו תואר, הוא שלם. לא, זה אין השלמות הזאת כמו השלמות של האדם יכול לחשוב. השלמות של האדם זה יחסי אדם, בוא נגיד, גדול. הוא אדם ענב. משה רבנו ענב מאוד מאוד. בשלום המלך חכם. אז החוכמה הזו, לא, אבל גם החוכמה הזאת היא מוגבלת. אמרתי, כמר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, אתה עצור כאן. אז מה זה החוכמה של הקדוש ברוך הוא? שלמה. החוכמה של כל מידה, כשקשור אותה לשלמות, כלומר, אין החוכמה כחוכמתו, אז יש נילה, אז אתה לא יודע. למה? אין חוכמה כחוכמתו, אז אין דוגמה. אז גמרנו. כמו שיחדד בסוף הקטע הזה. היום צריכים לסיים את העיקרון הראשון של הייחוד. זאת אומרת, רק בדרך השלילה. או אתה אומר, בדרך השאלה, אתה קורא לפלו חכם. למה? גם מילה חוכמה זה לא שייכת לו. אלא שיות שבלי מילים, אתה לא יכול לדבר. אז טוב, אז נדבר, נאמר מילים. מה המילה? חוכמה, בגלל שבחוכמה אדם מצייר, אדם חושב, אבל המחשבה שלו זה חוכמה עד סוף הדורות ולפני הצמצום ואחר, מה זה לפני הצמצום? לפני שיש אפילו רצון לברוא אותו. לא, יש משהו שקשה מאוד לדבר עליו. כן, אז זה נקרא שלם, האינסוף. האינסוף זה השלמות. והשלמות הזאת, היות שאין לו התחלה, אין לו סוף, ולא ייתכן גם היעדר, זה החידוש שראינו, כלומר הוא לא נתהווה, המציאות הזאת היא לא נמצאת אחר שהיה היעדר. אתה אומר על האור לא היה, אז נמצא חושר, ואז החושר כאילו הוליד את האור. אפלה הולידה, כמו יש מאמר כזה אצל חז"ל, אפלה הולידה, אבל אפשר להגיד, העדר, הקדים, אבל זה בדברים הנמצאים, לא במצוי הראשון, שלא מתהווה מכוח העדר, או אחר העדר. אתה לא אומר שאין כלום, ופתאום יש הקדוש ברוך הוא. אין דבר כזה. גם מה שאתם קוראים לו בזוהר, עין, הוא עין, מה זה עין? לא זה שאין, אלא אין תפיסה. זה עניין של עין.
לא שהמציאות לא נמצאת, חד ושלום. היש השם בתוכנו עם עין, בקרבנו עם עין. הם לא חשבו בכלל, אומר הזוהר, שאין. אלא, למנדה טוען שבאמת אמרו על המציאות, אז עם עין הכוונה, לא בקרבנו, אבל סביבנו. לא, לא, גם בקרבך הוא נמצא. אלא שלא מתגלה. ואתה לא מרגיש, בגלל שהוא מבלה כל עלמין. ורק חפצו הוא המתקיים, בכל עת ובכל שעה, וגם שנראה ההפך. מה עשו הדתיים? הדתיים, רוב הדת, הדתות בעולם, כדי להבין דברים שהם הופכים נגד הטבע, נגד הטוב שלו, נגד החסד והרחמים שלו, תועד עוד אלה כל. אז אמרו, יש עבירות. אז העבירות הן מקלקלות את הכל. אם לא יהיה עבירות, לא יהיה. וזה, מבחינה מסוימת, אין מיטה בלי חטא. אין מיטה בלי חטא. כלומר, צריך את, נגיד שנגזר את המיטה, אבל הקדוש ברוך הוא, כביכול, ההנהגה תחכה, הנה, עשית, טוב, חיכה לך בסיבוב. עכשיו בוא ניקע אותך. בדיוק כמו הסיפור האגדה עם דוד המלך, כן? הוא אומר, אם אני אלמד תורה, אני טוב, מה עבר על הפסקה? זה מה שמצאת אצלו, זהו, זה מה שיכול טוב, לגבי שבת, בגלל שהשבת הוא לא עושה כלום, אבל אם היה בחול היה, הייתה איזה עבירה פה ושם. זה לא... ואז היה נפטר, ועכשיו שצריך להיפטר בשבת, צריך למצוא משהו יותר בתוחכם, כן, כדי להרוג אותו. זה נקרא נורא עלילה גם כן. הכיתה הלב, כמו הרוב של בני אדם, שהם חלשים, וחוץ מהרמב״ם, שהיה החכם שבכל החכמים כולם, וכמו שלום המלך ואיוב, אז העניין של הרע נתקעו בו, כלומר, תראה, אנחנו לא מבינים, מקרה אחד לכולם, זה לא ייתכן. מה זה גזירת הטבע, יגיד לך הרמב״ם, מה גזירת הטבע? הקדוש ברוך הוא לא גזר את זה? אז יש כאלה אפיקורסים שיוציאו לך מהרמב״ם, שכן הרמב״ם פה סובר ככה. שהוא סובר, זה טבע שגרם, ואין מה לעשות, זה מגפה. היום גם מי שהולך לפי הרמב״ם לא סובר כמו רמב״ם בצורה כזו. למה? בגלל שהוא אומר, אין עוד מלבדו, וכל מיני פסקאות כאלה שמוצאים החסידים וכו', אבל בלי עיון, בלי הבנה כלל או כלל של תורת הרע ובמטרתו. אולי יש יחידי סגולה, פעם היו, אבל לא היום, כמעט היום של המשילוח, הביצדוק, הם הבינו את העניין, איך פועל הרע, אבל הרע הוא דבר שהוא סובייקטיבי לאדם, הכוונה הוא לא אובייקטיבי, זה לא דבר שהוא מוחלט אצל כולם. אחד הוא תראה אותו רע, אחד לא רואה אותו רע, עכשיו אתה רואה אותו רע, עוד שנה לא תראה אותו כל כך רע. כמו ילד קיבל מכה, עכשיו רואה אותה דבר רע מאוד, אבל הוא אין מה לאכול, זה רע מאוד, אבל עוד כמה זמן תראה באמת שזה לא כל כך רע מאוד. אתה מבין? אז להבין את הרע, צריך להבין אותו בענפים. הענף המוסרי, הענף האונתולוגי, הענף השורשי, איפה נמצא, הענף הרע האנושי, מה שנקרא הרע של האדם המוסרי. שיש אדם שהוא לא מתנהג טוב, והרע הוא נובע ממנו. אבל למה עשה לו את זה? טוב, מה להגיד? זה אדם משוגע. בשביל גאון אתה צריך לחפש טעמים. אבל אתה רוצה להבין את ההנהגה האלונה, ואיך אפשר לו, וכל מיני דברים כאלה. כל זה שאלות לאנשים שלא ירדו לסוף דעת תורת הרע. טוב. הכל פנים,
עוד דבר שלישי, בקטע השלישי כאן שראינו, על הייחוד, אין בו התברך שמו שום הרכבה, לא ריבוי, פשוט. זה נקרא, השלמות הזאת זה פשוט, לאין, אין שייך בו שום דבר של העולם הזה. הוא משולל מכל גבול וגדר, מכל יחס, גם יחס. תגיד עכשיו, הקדוש ברוך הוא התעצב. אז זה יחס, מתייחס, התעצב וליבו כשראה בני אדם חוטאים ושאלה את המבול, והתעצב וליבו. היחס זה אדנות, אדון. בבחינת אדון, התואר הזה, כמו שכותב וגם כן בקראת שמה, כשזה ברוך שם כבוד מלכותו, אז הוא, אז על מה אנחנו מדברים בקדוש ברוך הוא? אז יש כאלה שרוצים לומר שאנחנו מדברים רק על היחס, מה שנקרא לא על המציאות הזאת, לטר, מדברים על היחס, זאת אומרת על הקשר בינו לבינינו, דיביניטי. הדיביניטי הכוונה זה האדנות, אבל מבחינתו התברך, מבחינת המצוי הזה, הוא גם אדון, הוא גם בורא והכל, אבל מבחינת אדון, אז נייחס לו את האכזריות, נייחס לו את ההריגה, נייחס לו וכו'. אבל זה רק בדרך השאלה, אני משתמש במילים שיכול להיות שהם לא נכונים ביחס, אבל אני רואה מה זה נקרא בעולם הזה, ואני מייחס לו. אדם ששובר את השולחן וזורק את כל מה שאסף על השולחן, אז אין יכול להיות רק שיתאכזב מכל מה שיש, אז הוא זרק. זה לא מה שעשה במבול, בכאורה, אז הפסוק השתמש בזה. אז זה מה שרוצים לראות היום, על העניין הזה, שבכל התורה דיברה כרשם בני אדם, אבל צריך לדעת על מה היא מדברת. האם כשאתה אומר אכזרי, האם אכזרי זה תכונה ששייכת אצל האדם, הייתי אומר, לנשמה שלו, אבל לפנימיותו, למציאות שלו, לא. אלא אתה קורא את זה בצורה כזו, אבל אין יחס. כמו שאמר כאן, הוא משולל מכל גבול וגדר, מכל יחס, מכל חוק טבעי. ועל הכל, צריך שתדע שאמיתת עניין מציאותו התברך שמו אינו מושגת כלל. ואין לה דמיון על שום אחד מן העניינים שברואים. כלומר, אל תדמה המציאות הזאת, אמיתת עניין מציאותו, עם שום דבר שנמצא. ועם שום אחד מן הציורים שמדמה הדמיון ומשכיל השכל. כלומר, אין מילה שאתה יכול לייחס לו באושר. ואין ציור שאתה יכול לייחס לו. הנה אחד אומרים, שמטו פני השור, בני ישראל בפרשת השבוע, כתיסה, לא השיגו את השור של המרכבה. והנה שהעגל הזהב, עד כאן. מה זה? זה פסל ממש. רצו לעשות פסל, מיליון פירושים, כן, להגיד, להסביר לך שזה לא פסל, יצא, מעשה שטן, יומברוס, נומברוס, וכו' וכו'. אבל שורה תחתונה, הם פגמו בהנהגה שלו, זאת אומרת, לא במציאות, אלא מרכב הזה הנהגה, איך הוא מתנהג. ואז יש כמו שמתנהג דרך חוק, אז זה מתנהג דרך צורה מסוימת שרומזת על, אבל אין הצורה הזאת נמצאת למעלה, לא בו ולא מה שמתייחס לו. אלא אצל הנביא, אז הוא רואה, משיג. מה אתה רואה ירמיהו? אז אני רואה אריה. לא יודע, אני רואה עץ שקד. לא, אין עץ שקד שם, עץ שקד נמצא בראש של הנביא.
זה כוח המדמה. הרי זה התפוצצות, נכון, אבל הדמויות הן נבראים מן הבריאה. לכן אין לה דמיון עם שום אחד מן העניינים שבוראים, ועם שום אחד מהציורים שמדמה הדמיון מזכיר השכל. ואין מילות ותארים שיהיו ראויים לו. אין תואר. אז מה, המקובלים לא דיברו על תוארים, הגמרא לא דיברת על תוארים, הגדול, הגיבור והנורא. לא, זה לא מה שכתבו, כתבו, אל תוסיף על זה, בסדר? עשרה ספירות, אבל תפסו רק את החגת, הגדול זה חסד, גבורה, הגיבור, הנורא זה תפארת, חגת זה נקרא חסד, גבורה, תפארת. אבל אל תוסיף יותר מזה, למה אחר כך כל אחד יוסיף לו משהו. אין מילות תוארים שיהיו ראויים לו נאותים, אלא באמת, הייתי אומר ביושר, הכוונה שמתייחסים אליו ישר. ובכל זאת אתה עושה את זה. כן, כן, נכון, נכון. למה? זה צריך להבין משהו. אבל נדבר בו כל מה שנדבר במילות על דרך השאלה והעתקה. כל מה שאנחנו מדברים בשימוש של המילים, אז אנחנו משאילים, משתמשים באותה מילה, וגם שהמילה לא נאותה כל כך, אבל אין לי מילה אחרת. הרב חלב הקלח הוא יותר מזה אומר, גם כשאתה אומר אור, הוא אור, הקדם חוץ זה האור, כמה אנשים עכשיו אומרים, אוהבים את האור, אור האינסוף. הוא אומר, מה זה מילה אור? זה גשמי או לא גשמי? הרי זה מחלוקת אפילו גם בין הפיזיקאים. האם זה גל, סתם גל שמתגלה או לא חומר, זה פרוטונים, זה משהו, חלקיקים קטנים כל כך. לא חשוב. אלא הוא אומר, זה המילה הכי רחוקה שיש לי. לא הכי קרובה כדי להגיד מה שאני רוצה. הכי רחוקה מהגשמה. אל תגיד כלום, בסדר, בזה אני לא יכול ללמד. אוקיי, אם אין לי מילה, איך אני אדבר? יתרה. אז אומר, לא, אני אתן לך מילה, הכי רחוקה. אבל הכי רחוקה, כוונה, יש מילים, אבל הם לא פחות רחוקים. אבל המילה הכי רחוקה, אם יש לי היום, גם היום לא נשאר שום מילה, משתמשים במילה הזאת כדי להסביר דבר שהוא דק. ואני עכשיו, העניין הוא בכלל, האם זה לגשמי או עצמי, לא, אלא... אז גם אנשים עושים גמטריות של אור וכו', זה כלום, זה על מה מדברים פה. המילה שאתה לא מכיר, בסדר, אבל יש לי אותה מילה שאני משתמש בה פה, זה מספיק. תראה, כשתהיה בגן עדן, אז יהיה לך לקסיקון אחר. כשאומרים שם חמור, אתה לא תראה ישמעאל, אבל תראה משהו אחר. אבל פה חמור זה חמור. ועוד, יש הרבה דברים שאנחנו משתמשים בהם פה, בגלל מדרש כזה וכו', וזה נתקע לנו בראש. וזה הערך של המילה, היא בדרך כלל שונה גם מעם לעם. יש אומה שקוראת, כשאתה אומר שולחן, זה אוכל. יש ערים שולחן, זה אישה. אבל שניהם אמת, כלומר, ההבנה שאתה נותן לדבר הזה, זה תלוי לפי מקום וכו'. כתוב באמת אצל חז"ל, אם יש שפה שמותר לתרגם את התורה רק יוונית. מה זה השאר? השאר לא. בגלל שהיוונית, לא יודע, לא שהתאהבו ביוונית, או שזה בזמן היוונים, אבל ראו ביוונית, דבר שהוא בכל זאת, יש מילים שלא לתרגם אותם. למה? אם נתרגם אותם מילולית, נתקע אתכם. אז אמרו מה שכתבו. טוב,
ואין מילות ותארים שיהיו ראויים לו, נאותים אלא באמת. אבל נדבר, כן, נמשיך. ועל הכל צריך שתדע שהביטת עניין, אני חוזר מהקטע, ועל הכל צריך שתדע שהביטת עניינו, מציאותו התברך, אין לה מושגת כלל, ואין לה דמיון עם שום אחד מן העניינים שבבירואים, ואם שום אחד מהציורים שמדע מהדים הוא המשכיל השכל, ואין מילות ותארים שיהיו ראויים לו ונאותים אלא באמת. כלומר, שום דבר לא יכול, אתה לא יכול לייחס לו, שום דבר. ואם בכל זאת התורה מדברת, התורה מדברת באמת על ה... על תוארים או על פעולות, זה רק בדרך השאלה והעתקה, כדי שנבין מה שיצטרך לנו להבין בעניינו יתברך. כלומר, שבשעה שאנחנו מדברים עליו, אז צריך לדעת שזה רק בדרך השאלה. אתה אומר גיבור, אתה אומר רחמן, מלא רחמים, רחמים. לא, זה רק בגלל שאתה רואה, הרחמים זה פעולה או תואה של מי שמרחם על הבריאות. זה עלי אתה נותן לו, וזה זה, זה, זה אדם שהוא הולך לתבוע, אתה מוציא אותו מן מהמים וכן הדרך זה. אבל אם אתה יודע מה זה רחמים של הקדוש ברוך הוא, לא, אז אם הוא שלם, אז אני לא מבין את השלמות, אני מבין רק את היחסי. אבל נגיד אצל הבהמות מסוימות, כן? מה זה לרחם? מה זה נקרא לרחם בדיוק? אם הוא הורג כל הזמן, אז הוא מרחם על בניו, מרחם על הקשורים אליו, זה שנולד ממנו, אז ירחם עליו. אבל מישהו אחר, מה הקשר? מה שאין כן אצל האדם הרחמנות, זה, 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 זה טבע של האדם, זה תכונה שבאדם. אבל אצלו, האם זה תכונה שלא זה רצונו? הוא עכשיו רוצה לרחם. זה רצונו. אבל יש מה שהוא לא רוצה לרחם, זה לא אומר שהוא לא רחמן, אבל אצלי אדם שלא מרחם, אז הוא לא רחמן, הוא אכזרי. אלא צריך להבין באמת שהתואר הזה שנקרא רחמן, שהקדוש ברוך הוא רחמן, זה שימוש שמשתמש בו. ולכן הפעולה קשורה רק לרצונו עכשיו בהנהגה הזו. ולכן לעולם אתה לא יכול לייחס אותה לתכונה שלו. היא לא מתייחסת אל התכונה שלו. אין תכונה כזאת בחיים. לא אין דבר כזה. למה אין? בגלל שהוא לא רחמן. בגלל שהוא לא ירא. בגלל אצל אדם גיבור. ביחס למה הגיבור? לחלש. הוא הפיל אנשים במלחמה. אז גם אתה הוא מתגלה כביכול בצורה הזאת של השלילה. זאת אומרת, איך פרעו יכיר שיש אלוהים? אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יפיל את כולם, יהרוג את כולם, ישרוב את כולם, כדי שאני ידע שהוא הגיבור מעליהם, או יכניס אותם בתוך הים, אבל הם צריכים להגיע עד לים. זאת אומרת שכל זמן שלא הפיל את הגדולים ואת המתוחכמים שיש להם, וסוס, לא יודע, יש להם, כל מרכבה זה אתה לעצמך, זה בונקר מעליך וכל מיני... טוב, בסדר, זה
עד לכאן ופה זהו. זהו, אבל למען תדעו, עכשיו אנחנו יודעים. אבל לקח הרבה זמן. ככה הקדוש ברוך הוא פועל איתם. וגם בהנהגה שלנו, בהתחלה אתה מאמין, אז בא אלוה של, של המים. שהמים זה, זה, זה החיים. מחה לכם מים. אבל אם היה נשאר מים, אז אלוקים, יש לה מים הוא חזק, אבל אם אין מים, אם אין מים, אז יש למעלה מאל המים. אבל לעולם לא יהיה אל המים, בגלל שהאל היחיד במיוחד נתן את האפשרות שהמים האלה יתקיימו. אבל לא את העולם, לא, מסתכלים בסיבות הקרובות. אז טיטוס הוא הגיבור, אלכסנדר הקדום זה האלוהים. טוב, אז נהרוג אותו ונגמור, ואז ידע שיש מישהו יותר גדול ממנו. אבל אין העוני כאלה בתוך החושך וכו'. כל הדברים האלה זה בערכים האנושיים. נמשיך. אז כל התוארים כולם הם רק בדרך השאלה והעתקה, כי כיוון שניתנו אל המילות יורו על עניינים טבעיות, כל המילים שלנו זה המילים האלה מורים על דברים, על מאורע טבעי, מוגבל בגבולי הנבראים, בגלל שאתה מקשר, למה אתה מקשר? לנבראים, אפילו לא לנביאים הרוחניים, לנביאים הגשמיים שהעיניים שלי רואות. אז אי אפשר לדבר בלא מילות אלה. כלומר, אתה חייב להשתמש במילות האלה, הם לא גשמיים המילות, אבל מתייחסים לגשם. אבל זו מודעה רבה. זאת אומרת, כאן יש כלל גדול לכל מה שנדרוש ונדבר בעניינו יתברך. א', אנחנו לא מדברים על מציאותו, ובדי לא על עצמותו, כמו ש... לא, וגם בגלל שמציאותו היא שלמה. זה... הייתה שלמה, אז היא לא בעלת חיסרון. בשום זמן ובשום מקום. בכל זמן, בכל מקום, סליחה. ובכל מאורע הוא שלם. בכל מאורע הוא טוב. ובכל מאורע הוא זה, ובכל מאורע הוא זה. אלא שברצון כזה לא מתגלה זה, לא מתגלה זה, לא מתגלה זה, לא מתגלה זה. מתגלה רק את זה, ואז אתה רואה אותו שהוא אכזרי. אתה רואה אותו שהוא רחמן, אתה רואה אותו שהוא שורף, לא יודע, וכו'. אז אם כן, כאן זה הגבלות בידיעה שלנו שצריכים לדעת אותן. אז מה השארת לנו על הקדוש ברוך הוא? עכשיו, מה נשאר לדבר? אם הכל זה יחסי, כלומר, בדרך השאלה אתה משתמש? שזה רק נוגע לאותו הזמן, ועד שיתגלו דברים, אתה עוד ממשיך להשתמש באותו לשון. מה שצריך לדעת הוא זה, אומר הרמח"ל, שאין התוארים והמילות המתייחסות לו, מתייחסות לו, מתייחסות לו על צד האמת. זה לא בדרך יושע, זה לא האמת. זה לא על צד האמת, אלא על צד ההשאלה. זאת אומרת, מצד ההשוואה לדמות את זה למשהו שאני מכיר, לא זולת זה, לא יותר. אל תכף אתה מדייק, איזה רחמנות יש לו, הוא... כלומר, אתה שומע שאין לו רחמנות בלחר, עכשיו יש לו רחמנות. אתה יכול להגיד איזה רחמנות, היא מתגלית, ופתעת את הבעיה. כל פנים, כל התוארים כולם. מתייחסים לו בדרך השאלה. וזה מאוד, שרחוק מאוד מלהפוך להיות אפיקורוס בשימוש לא נכון בכל מיני מילות על הקדוש ברוך הוא. ואני אומר תמיד, כמה דפים אני לוקח, קורא את העלונים בבתי כנסיות, אני לא קורא על שלום, אבל כמעט הרוב של העלונים האלה זה אפיקורסות. עם בסדר דשמיה ועם לשם קודשה ולכו ושכינתה. ויש דעות כוזבות.
והוא לא, לא חשבו בכלל שהדבר הזה הוא באמת להכשיל בן האדם. לא, אלא תסתכלו איך הראשונים כתבו. ולפעמים, כמו שהבאת, אפילו אנשים גדולים וחכמים ומקובלים וטובלים בזוהר הקדוש ובארי, יכולים להגיד דברים שאינם מדויקים. בעניין שהבאת לי, של האור החיים, אני חושב שזה אתה, כן. טוב, לי להזכיר, אבל הבנתם. ואם באמת, בגדולים כאלה שבאמת אין הרבה, שאנחנו אומרים את תורתם, תורה משה מסיני, כלומר אתה מקבל את זה כאילו רבותיי, הארי הקדוש אמר חוץ מהרמב"ן בראשונים, כן? הוא נדבר בהלכה, כן? שאי אפשר באמת לסמוך עליהם בכל מה שקשור לעניינים של האמונה, בעניינים של עולם הבא, בעניינים של הנשמה, בעניינים של... כלומר, כמה ראשונים כתבו על זה? אבל הארי בא ואומר, אין הרבה שאפשר. אנחנו מדברים על האחרונים פה, נראה לראשונים, רבותיי. אומר, זהו, הגמרא בזמן התנאים, והוא מוסיף גם כן המוראים, אבל אחר כך נשתקחה תורה. אבל לפי הזוהר יש מקומות שזה ברור ש... שאפילו הוא לא, לא כל המוראים השיגו. אבל ודאי, אנחנו בוא עכשיו לא, לא נעשה איסה ונולח לשלום, אלא ודאי שבזמן אותו החכמים של הגמרא, אז גם שנראים דברים באגדות מסוימות, שזה לא מדויק בדיוק, אלא רמז אתה צריך והסבר אתה צריך. ואם לא היו הרבה גדולים שעמדו, שניסו להעמיד אותנו על האמת, אנחנו משתפשים באגדות. למה? אתה מדבר על מי עכשיו? זה לא אגדות של ראשונים, לא אגדות. חוץ מזה שאין לך כלים, אבל גם לפעמים המילה הזאת יכולה להטעות אותה, אותך, בגלל שבאמת אתה לא הבנת אותה כמו שצריך. טוב, אני חושב שכאן ברוך השם, יש הרבה הרבה לדבר, הרבה לעיין בעיקרון הראשון. העיקרון הראשון הוא סביב הנושא הגדול והעליון שיש ביהדות, וזה נקרא הקדוש ברוך הבורא יתברך. אבל אני רוצה לומר הערה על הכותרת, הרי הוא לא בורא בלבד, הוא גם בורא, וגם בורא זה תואר, לא? לא, הוא לבד, בריאה אומר הרמב"ם, זה יש מאין. כלומר, אין דבר כזה בורא יש מיש. טוב, יש כאלה שרוצים להתחכם, שיש בריאה יש מיש, ויש מאין, אבל בלי להיכנס לזה, הוא הבורא של כל מה שנברא. אלא על מה אנחנו מדברים, לא על הבעל המלאכה שנקרא בורא, בכלל לא. אנחנו מדברים על מה? על המציאות הזאת שהיא בוראת, שהיא בוראת בלי ידיים, כמו שכתוב, בלי שום כלי, בדיבור שלה. אז מקובלים יגידו שהאותיות זה הכלים, האור בעצמו יש בחינה אחת שמתגלית ככלי, ובחינה של מניע מנוע, ובחינה של כלי, אז בסדר. ועוד, אפשר באמת לומר הרבה יותר בבחינת הבורא יתברך. אבל העיקר של הדברים, כמו שאמר בדרך השם, וחוזר לפה. זאת אומרת שעם השינויים, כן? אחרי שאמרת שהוא קדמו לכל קדומים, שהוא הסיבת הסיבות, שהוא מצוי ראשון, והוא ממציא כל נמצאים וכו'. אלא שהרמח"ל כאן ממשיך ומוסיף עוד דברים אחרים, למשל כמו
מקיים אותם כל זמן שירצה. כלומר, אין דבר שדינוזור, הנה, נכחד, נגמר, בגלל א' ב' ג', שטויות. אין לו תיקון, אין לו חלק בתיקון, אז הוא הלך, זהו, נעלם. אדם הזה רשע, מתקיים. כל מה שירצה, מתקיים. לא רוצה אותו, זאת אומרת, למה לא רוצה? גמר את, את הסעודה שלו. אז אין לו, אז מקיים. כמו שליט, גם עכשיו, זה לא שליטה שסידר את החוקים, ויאללה, כל אחד יעשה מה שאתה, ונתראה. בתיאת המדים. מי שהצליח, הצליח. לא, אלא, זה שליטת האיכות. זה שליטת האיכות שבכל עת, בכל זמן, מכוון אל השלמות האחרונה. אל השלמות האחרונה. למה, אם רק הוא, כמו שאומרים, ארביטר, אם רק הוא כביכול מסתכל, משגיע, בוא נשלם עליו פה כדי לעצור את זה. לא. אלא לפני שאתה יודע מחשבות, בני אדם, וכליות בלב, ומה תולדה שכל מעשה עצב הדורות כולם. ועם כל זה יש זמן של סוף הבחירה וסוף... למה? בגלל שבכל רגע הוא רואה את השלמות. זה עניין של ייחוד השליטה. הוא מסתכל על הסוף. מגיד מראשית, אחרית. בהתחלה הוא כבר את הסוף. לא שאין בחירה. נכון, על רוב בן אדם שהראש שלהם קטן, בשעה שהוא יודע את הסוף, אז מה, איפה הבחירה שלי? זה משחק, זה תיאטרון. טוב, תבין את זה כמו תיאטרון, כמו הברסטב הפשוט, המצוי, שהוא מבין שהכל משחק והכל... זה נמוך. זה... אפשר להגיד שזה נכון גם כן, אבל הוא הטובה והברכה של העולם. זה לא אומר שלא תבוא על החשבון, על הכל, בוודאי שהוא על החשבון. אתה רצית, בסדר, גם אתה רצית. ואני גיליתי את זה בזמן שאתה רצית. טוב. אז עוד פעם, העניין הזה של ה... איחוד השליטה זה דבר הכי קשה להבין, בגלל שהוא מבטא הרבה יסודות שהם גם כן עיקרי הדת. ולכן בשלב זה אנחנו מתאמים את עצמנו. אנחנו צריכים להבין ולדעת, להאמין שהוא יחיד במציאות, והוא ממציא את הכל, ונותן קיום לכל דבר, כל נמצאים, ושליט בכל הזמנים, עד הסוף מכוון את הכל. מה התורה מספרת לי? דברים כאלה ודברים כאלה שנוגעים לה. זה בדרך השאלה. זה לא נוגע לו באמת שום דבר. לא מתפעל מזה ולא נוגע לו, אלא זה הרצון שלו. ולא חשוב מה הוא משתמש, במה הוא משתמש, באיזה כלים משתמש. טוב, הדבר הבא, פרק השני, שהרמח"ל ואחר כך אנחנו נתבונן, זה הרוחניים. זאת אומרת, לפני ש... האמת, לא יודע למה כתוב הרוחניים, אבל בנמצאים האלה, מהו הסוג? אז הסוג הכי דק, זה נקרא רוחני. ואחר כך נרד עד הסוג הגשמי. אבל כאן רוב הפרק הזה... מדבר על הרוחניים כמו שנראה בשבוע. ברוך אדוני לעולם.